תלמוד עשר ספירות, הדף היומי, אנחנו לומדים היום עמודים א' ט"ו, ש' ט"ו, ש' ט"ז. ואנחנו נמצאים באמצע אות ל"א, ושניהם חזרו להסתלק למעלה. אנחנו למדנו שבזיווג דרכה על בחינת הפה, שהיא נקראת בחינת ד' ומלכות, יש שם אור ישר ואור חוזר. לאור הישר הוא קורא אור הראייה, והאור חוזר אור הנפש. לכן הוא אומר שיש הסתכלות או ראייה בבחינת אור ישר באור הנפש. הכוונה היא אור החוכמה בבחינת מלכות שנקראת פה. אז אם עושים זיווג על הפה בעקודים, אז היה מספיק כוח, מספיק עוביות כדי לייצר אור חוזר שיכול להתפשט לגוף מן העובה. אבל זה היה אפשרי לעשות רק בבחינה ד', ג' וב', אבל בבחינה א' ושורש לא היה אפשר לעשות כלים. אותם כלים המדוברים שנעשים, נעשים בהתפשטות ממעלה למטה עד הטבור. דהיינו, הראש, המלכות דראש מתפשטת לעשר ספירות מיני הווה, פשטת עד הטבור. כאשר יש זיווג די הקרב ונהיה ביטוש, מתחיל הטבור לעלות למעלה, ובהסתלקות ממטה למעלה נעשו כלים, אבל כלים די גוף. הכלים די גוף לא נגמרים בהתפשטות ממעלה למטה מפה עד הטבור, אבל בלעדי ההתפשטות מפה ולמטה אין את האפשרות לעשות אחר כך כלים מבחינת הנקודות. זה הבסיס לעשות כלים. זה כמו בחינה א', כמו צד הגולמי של הכלים. שלושה כלים הראשונים, חוץ מאבק, דהיינו הכלים של גרדה ראש, נעשו כבר באור ישר. על ידי אותו זיווג דרכה שיש בראש. אנחנו כרגע עומדים בכתוב ושניהם חזרו להסתלק למעלה. נקרא קטע קטן קודם. אומר אור ראיית עין ואור הנפש שיצאו מן הפה. היינו האור ישר ואור חוזר. כי אור הראייה הוא אור ישר ואור הנפש הוא אור חוזר עולה ממלכות כאן. שניהם, שתי בחינות אלו אור ישר ואור חוזר, חזרו להסתלק למעלה. ממטה למעלה וכו', ונעשו שבעה כלים התחתונים בסוד האור חוזר. והיינו על ידי הזדקרות המסך, שזה מבחינת הנקודות. כמו שנדבר באורך בחלק ד', שבהזדקרות המסך מבחינת ד' לבחינת ג', נפסק הזה מבחינת ד'. למה? כי היות והטבור עלה לבחינה ג' של ד', אז זיווג בראש נעשה לפי היכולת של הגוף לקבל את האור, והטבור מבטא את האוביות שבמסך, והיות ואין אוביות במסך לקבל את האור בעל מנת להשפיע, לכן מתקבל האור רק מבחינה ג'. שבהזדקרות המסך מבחינה ד', מבחינה ג' נפסק הזיווג מבחינה ד', והאור חוזר, אם האור ישר תקומת כתר שבתוכו, מסתלקים. קצת קשה, מה שהוא אומר פה שהאור חוזר, עם אור ישר דקומת כתר, מסתלקים. מדוע? מכיוון שלמדנו שאור האב, שהוא נקרא אור חוזר, שהתפשט ממעלה למטה, לא מסתלק. מה שמסתלק זה רק האור ישר, דהיינו, אור האב נשאר במדרגה. רק אי אפשר להשתמש בו. אז אולי מתכוון לומר שהאוביות שבמסך היא המסתלקת, ולא האוביות הכללית. או שאם נדבר על האוביות הכללית, מה שמסתלקת מהשימוש שלה בקבלת האור. אבל היא ודאי נשארת קיימת. אומר ועולים למעלה,
ולעשה זיווג בבחינה ג', דיינו בנקודה הראשונה. אז הצורה שבה זה עובד, זה טוב לא לטעות ממה שכתוב כאן, כפי שהערכנו את זה בחלק ד', למדנו שהזיווג דרכה שנעשה בטעמים, ומתפשט האור מן ההווי עד הטבור. לאחר מכן האור מסתלק, הטבור עולה לא עד למעלה וחוזר, והטבור עולה רק עד בחינה ג', כי הוא לא מזדקר בבת אחת, מסתלק לאט לאט. ההחלטה בבת אחת להסתלקות לאט לאט. אומנם כל האור יוצא ובא אור חדש על ג' של ד', כי זה תענוג שולה, אבל הכלים, הכלי לא מסתלק, רק האור מסתלק, והטבור עולה בחינה אחת, והיות והראש רואה שיש כוח של אור האב רק על בחינה ג', אז עושה זיווג דקה על ג' של ד', וזה האור שמתפשט בכלים חדשים, כלים נוספים על הכלים שהיו פה לבטעמים. ונעשה זיווג בבחינה ג', שהוא בחינת זירת מדור השאר. שאור הזה של הזיווג היה, הוא הזה מקשר ומלביש רק קומת חוכמה. למה? כי על זה הזיווג. ובא אור החוכמה בכלי דקטר. יש פה קצת ערבוב של דברים, כי לכאורה מדבר פה על פרצופיו, שהוא בא למלא את הגלגלתא, את הכלים של גלגלתא, אבל פה באמת מדובר על הנקודות עדיין. אז אומר, בא אור חוכמה בכלי דקטר, רוצה לומר האור של נקודה ג' של הנקודה הראשונה, מאיר בכלים הרקנים של הטעמים. ואור הבינה, אומר בכלי דחוכמה, עברנו לעמוד שינתת פעם. ואור הזירנפין בכלי דבינה, ואור המלכות בכלי דזירנפין. בכלי המלכות נשאר בלי אור, שזה התיאור של מה שקורה באב. ואז נחשך, מה זה אז? הנקודה הראשונה. נחשך ונתבק כלי המלכות ונסע אז לכלי. אז זה מתואר ככלים, אבל זה לא ממש כלי. אומר לו כלי גמור. היות שבמצב זה מהיר במלכות מקיף דחיה. כי הרי בהסתלקות הראשונה מהיר עדיין מקיף אחד. מאיר, מתחיל להעיר מקיף, כי אור הנפש בטעמים קיבל את כל הנחל חי דנפש, ואתה מאיר בחינה ראשונה שנקראת מקיף חיה. ואז לכלי, הוא אומר, אז נעשה לכלי, וכן אחר זה שנזדקר המסרת מבחינה ג' לבחינה ב' שבינה דור ישר, ונצטרק אור חוזר ואור ישר בקומת חוכמה ונמשך קומת בינה, דיינו בינה של ד' ב' של ד'. אז אור הבינה מתלבש בכלי דקטר, ואור הזירנפין בכלי דחוכמה, ואור המלכות בכלי דבינה. נשאר גם כלי דזירנפין בלי אור. רוצה לומר, בלי אור ישר. אך מקבל בנקודה ב' מקיף חיה, והמלכות מקבלת מקיף יחידה. ואז נחשב ונתאבק כלי דזירנפין, ונעשה על ידי זה לכלי. כמו הערה למעלה, כלי, אבל עוד לא גמור. כדי שיהיה כלי גמור צריך לקבל גם בית מקיפים, שגם הם יסתלקו. כשנזדקר מבחינה בית לבחינה א', לנו עושה כבר את הנקודה השלישית, שהוא חוכמה דור ישר, הכוונה בחינה א' דאוביות. ונסתלק קומת בינה, ונמשך קומת זירנפין, ובא אור זירנפין בכלי דקטר. נשאר גם כלי הבינה בלי אור. למה? כי הזדקר מבחינה ב', ועל כן האור הזה של בחינה ב' הסתלק, כי לא עושים עליו יותר זיווג דרכה להתפשטות בגוף, כי אסור. הנה אז נחשך ונתאבק גם כלי דבינה וכו'. על דרך זה הרי שהכלים דגוף אינם נעשים אלא על ידי הסתלקות אור ישר, והוא חוזר למעלה, כי אז הם נחשכים ומתאבים ונעשים לכלים. יוצא עם כך שהכלים לא נעשים בטעמים, אלא הכלים נעשים בנקודות. מה שאומר שנעשים לכלים, והרי למדנו שאין כלים נפרדים בפרצוף, אלא בנקודים ואילך. אלא שמדבר
כאן על חלקי הפרצוף, ובשם מושאל מהנקודים והלאה קורא אותם כלים נפרדים. ולמה עושה זה? היות ובאמת הנקודות הוא שורש לצמצום בית. אומר שהם לא נגמרו עוד בהסתלקות זו, משום שהם החסרים עוד להתחצה דופן הכלים החיצוניים. הנה הוא אומר לנו, סליחה, דילגתי, אומנם רק בית הכלים של הזירנפים של המלכות נגמרו לגמרי על ידי הסתלקות זו. למה? לפני רגע אמרת לי שכלי דבינה גם נעשה, וכלי דחוכמה גם, אחרי שהסתלק בחינה לב גם יעשה לכאורה. הוא אומר, אמרתי את זה אבל באופן כללי, כמו שהערנו על פה. מה הטעם שאמרנו שהכלים עדיין לא נעשו בנקודות? היות ועדיין מקבלים מקיפים, וצריך שתהיה הסתלקות של האור שלא יהיה לבוד, דהיינו שגם בית מקיפים שמקבל גם מסתלק. אז אומר, אמנם רק בית הכלים של זירת פנים של המלכות נגמרו לגמרי על ידי הסתלקות זו, הן חציים הפנימי לאור פנימי והן חציים החיצון לאור מקיף. אמנם גם אל הכלים קטע חוכמה בינה לא נגמרו עוד כאן בהסתלקות זו, משום שהם החסרים עוד חצאי דופן הכלים החיצונים. כיצד נעשה הדופן החיצון? על ידי אור מקיף שמתקבל במדרגה ומסתלק ומשאיר גם השתוקקות לאור מקיף, כי לא היו להם שום עליות להשגת כלים ואורות מקיפים כנ"ל, ועל כן הם לא נגמרו זולת אחר כך בהתפשטות בית, כמו שהתבהר לפנינו. כך יש לנו רק בית כלים. לבית כלים, בית כלים הללו הוא קורא גם שבעה כלים, היות וכלי דזירנפין שנעשה הוא מורכב שישה חלקים, ולכן הוא קורא לזה שבעה כלים, או שני כלים, או שני כלים, או שבעה כלים, וכל דבר במקומו נלמד, אבל זה אותו דבר שבעה או שניים, האם מדברים עם פירוט או לא. אז אם כך סיכמנו עד כאן שבנקודות אז נעשים כלים, וכדי לדייק, רק הכלים של מלכות וזירנפין נעשים בזמן ההסתלקות. זאת היות וכדי להיות כלי צריך גם את דופני הכלים החיצוניים שהם נעשים על ידי אור מקיף, ולא הספיקו ג' הבחינות של הכלי שנקראים קטע חוכמה ובינה להיעשות לכלים, כי עדיין אין להם את הדופן של הכלי החיצון. אומר עוד למעלה, אבל ג' הכלים הראשונים נעשו באור ישר מלמעלה למטה על ידי הסתלקות אור ישר דלן באור הנפש. כלומר הכלים דגר, כאשר לא מדברים על הגוף אלא על הגר, הראש, שהם בעשר ספירות הראש, שהם נעשו על ידי התפשטות האור ישר ממעלה למטה לזיווג דעקה והמלכות בראש. שהמלכות העלתה האור חוזר ממטה למעלה, עברנו לעמוד שינתת זין, והלבישה את האור ישר עד העיניים כמו שמבאר הרב. אם כך כלים דראש כן נעשו, כלים דגוף עדיין לא נעשו. זה למד באות למד א' למעלה. האור פנימי הבא הוא של אות למד ה', נקרא מאות למד ב' למעלה. ונבהר את זו החזרה השנייה, אחרי שהבנו את בחינת הנקודות. נבהר את התפשטות ב' שהיא בחינת אב. שלראות איך הייתה. איך הייתה התפשטות בית הזאת שנקראת פרצופיו? דע כי אין חזרתם אתה פעם שנית כמו ירידתם בפעם הראשונה, דיינו בטעמים דגלגלת. למה? כי אז בגלגלת ירדו כולם למקומם, כל היו דורות. דיינו,
או הכתר יהיה בחלק הכתר של הכלי, או החוכמה בחלק החוכמה של הכלי, וכן הלאה. זה נקרא שירדו למקומם, אבל בחזרה ירידה זו שנית, דהיינו שאב מאיר בגלגלתה, אילו ירדו כולם למקומם, היו הכלים אשר נעשו כבר על ידי הסתלקותם, חוזרים להתבטל כבראשונה, כי לא יכלו לסבול האורות שלהם. דהיינו, אין להם מסך, אין להם עוביות עם מסך. ולכן לא יכולים לקבל את האור הזה. כמו שהראה להם, ולכן הוא צריך שהאור העליון שבכולם, שהוא הכתר, שהוא גדול ושקול ככל לתת אורות יחד כולם, שישאר למעלה תמיד דבוק בשורשו, המעציל אותו. והוא תוך הפה של אק. הכוונה היא שהוא לא בגוף. אך למדנו שלצור דיוק שהוא מתחת לפה בחשיבות. למדנו שאור הזך שמסתלק מהמדרגה עומד בראש, כי זה המעציל שלו. רק למדנו שהוא לא יכול להיות ממש כמו מקורו, עומד למטה מהראש. אבל לא בגוף. עוד תמיד גימל. ולא חזרו לצאת משם ולרד ולהתפשט למטה רק את אורות התחתונים בלבד. ובין התפשטו באופן זה. אור חוכמה, שהוא האור הגבוה ביותר בעם. נכנס בכלי הגבוה ביותר שנשאר בגלגלת, שמה הוא כלי של הכתר. אז האור הגבוה נכנס בכלי הגבוה, ואור של הבינה נכנס בכלי דחוכמה וכו', עד שנמצא כי אור המלכות נכנס בכלי היסוד. והנה אתה שני שינויים מאשר היה בראשונה, כי אתה אור הגדול יותר מכל לתת ביחד שהוא אור החוכמה, שהוא הכתר, סליחה, האור היותר גדול. אז לא אתה רוצה לומר בעם אור הגדול יותר מכל לתת ביחד שהוא הכתר, נשאר למעלה בשורשו. אז מי נשאר למעלה? אור הכתר. אז אומנם אור הכתר יותר גדול והיינו רוצים אולי שוער במדרגה, אבל אין מסך, אז הוא לא מהיר. ועוד כי נעקלי דה כתר, אף על פי שאין בו כוח לסבול האור הגדול שלו עצמו, כי אין לו עוביות דה מסך, הנה יוכל לסבול אור חוך משהו קטן מאוד מן הכתר. ועל דרך זה בכל שאר הספירות. ולשתי סיבות הנהל, יש יכולת וכוח, אתה באלו הכלים, לסבול האור שלהם, ולא יחזרו להתבטל כבראשונה. שלמדנו שאם האור היה בא, אותו אור היה מבטל את הכלי. עוד למדלת. ואף על פי שאנו עתידים לבאר לכמן, כי כל התת אורות התחתונים נכנסים יחד תוך כלי הכתר, ואחר כך נשאר בתוכו החוכמה לבדו, ואחר כך יורדים אחרי תורות אחרים ונכנסים לתוך הכלי של הבינה, וכן על דרך זה כולם. הנה אין דבר זה מעלה, לא מעלה ולא מוריד. מה הוא אומר? הוא אומר, אני אמרתי לך שכאשר נוצרו לנו יות כלים שנשארו לנו מהטעמים דגלגלת, טעמים מהנקודות דגלגלת, אז בא אור הכתר, וכשהוא בא להיר במדרגה אי אפשר לעשות לו זיבוג, אז הוא נשאר למעלה. אז עושים זיבור, כאן לא רואה חוכמה. זאת אומרת, כשמגיע אור חוכמה, אז אור חוכמה מתקבל בכלי דה כתר, אור הבינה מתקבל בכלי דה חוכמה וכן הלאה. זה מבט רק כללי. באמת איך זה קורה במתי ולא מתי. באים כל האורות חוכמה, וכל מה שמתחת לחוכמה, מתקבל קודם בכלי דה כתר. אחר כך, הוא מסתלק בגלל ביטוש, ועושים עוד פעם זיווג דהקה, ומה שנשאר בו זה רק הכלי, האור החוכמה שבכלי דה כתר. וכשעושים זיווג דרכה על בחינה
של הנקודה הראשונה של בחינת אב, ואפשר לומר גם אבא פנימי, אז מאיר אור החוכמה בכלי דה כתר, ואור בינה, וכל מה שיש למטה מבינה, בכלי דה חוכמה. ואחר כך מסתלק האור, וחוזר להתפשט. ואז אור החסד, מאיר בכלי דה בינה, עם כל האורות שיש מתחתיו, ובחוכמה נשאר רק אור הבינה, ולא יותר. אם יש כבר היכר כלים, ויש כבר כלים מוכנים, וכל תפיסת האור דרך הכלי, אם כך, מדוע שלא יתחלק האור? לפי הכלים שקיימים כבר. הרי הכלים מחלקים את האורות. ולמה אנחנו צריכים לומר שיש אור אחדותי בכל זיווג דקה? התשובה היא שהאור בא דרך לבוש המוחין, ולבוש המוחין קובע איזה אור זה. ולכן כל אור שיתקבל הוא לפי זיווג דקה. כאשר יש רק זיווג דקה הראשון, למרות שיש כלים מרובים, האור יתקבל רק בכלי הראשון, לפי הזיווג דקה. רוצה לקבל בכלי השני, תעשה זיווג דקה נוסף. דהיינו מכנסיים של גדול, לא מתאים להלביש למכנסיים של קטן, אי אפשר לחלק את אותם מכנסיים. אלא אם כן, לקחתי מדידות גם לקטן, ועשיתי מכנסיים גם לקטן. כאיזה מידה אני צריך לתת לו? לפי גובה הקומה שלו. עוד פעם עוד למד דלת. ואף על פי שאנו עתידים לבאר לכמל, כי כל התתורות התחתונים נכנסים יחד, תוך כלי בכתר. ואחר כך נשאר בתוכו אור חוכמה לבדו. אחר כך יורדים אור חטא אורות אחרים, נכנסים לתוך הכלי של הבינה, וכן על דרך זה כולם. הנה, אין הדבר הזה לא מעלה ולא מוריד. למה? כלל גדול בידינו. כי העליון גדול מכל מה שלמטה ממנו. אם כך. גם כשיכנסו תתורות יחד בכלי דקטר, כל השמונה תחתונים אינם נערכים למאומה בערך אור החוכמה, שהיא עליונה מכולם והיא הצילה אותם. אז הם קטנים המתבטלים בפני גדול. אבל כבר נתן הסבר אולי יותר ממצא, שלמרות שיש כלים, צריכים בוגדי הקר, שמגיע האור עם לבושי מוחין, ומפרט את האור. אם אין לבושי מוחין שונים, שנובעים מהזיווג דקה, האור יהיה אור אחדותי, ואפשר יהיה לחלק אותו. כי אור החוכמה יוכל לסוב לו הכלי של הכתר, להיותו בחינת יותר עליונה. דהיינו זה שכלי לכתר מקבל לתוך החוכמה אפילו שהוא אור גבוה, הוא יכול לסבול אותו, כי הכלי יותר גדול מהאור. אז הוא יכול לסבול אותו. מה זה לסבול אותו? מקבל אותו בעל מנת להשפיע. אם כך, כל שכן שהוא יסבול, גם נשאר אחרי תורות שתחתיו. אז אם תשאל, אבל זה הרבה אורות שצריכים להתקבל בכתר. גם חוכמה, בינה, זירנפי, ומה האורות של האורות? אומר, אין לך כלום. אם הוא יכול לקבל את החוכמה, אז כל מה שמתחתיו היא מלא בטל אליו. ועל זה זהו בשאר הכלים. כי כיוון שאין אור המיוחד לכלי ההוא, כיוון שאין אור המיוחד לכלי ההוא נכנס בו, כי מה אני צריך להיכנס למשל בכתר? אור היחידה. אבל האור היחידה שהוא המיוחד לכלי הכתר, לא אור נכנס בו. איזה אור נכנס בו? אור חוכמה. אלא אור קטן זו לתו. לכן יוכל לסבול האורות ולא יתבטלו כבראשונה. בעצם מה שהוא בא להסביר לנו זה את כניסת אב באופן כללי בהתחלה. לכלים רקנים דגלגלת, שזה נעשה בהתפשטות והסתרקות. התפשטות והסתרקות בגלל שיש כלים, אז כל כלי צריך זיווג דקה מיוחד בשביל האור שצריך להתקבל בכלי המסוים הזה. זאת אומרת, אם יש לי את ראובן ואת שמעון ואת לוי, לכל אחד אני צריך לתת כפי מידתו, אני צריך למדוד לו כפי מידתו. אני לא יכול לתת לכולם דבר אחד, ושהדבר הזה יתחלק בלי מדידה פרטית של כל דבר ודבר. ויש לזה נפקא מינה גדולה. שאתה אומר שיש לך הרבה רצונות, לא רוצה כשיבוא אור אחד וימלא את כל הרצונות. למי זה קורה? למי שכושר ההבדלה שלו הוא כושר ההבדלה שהוא לא ראוי. הוא מתנהג כמו דומם, כמו עובר, שלכאורה רואה מסופו לבד סופו, אבל בלי כושר ההבדלה. בכושר ההכנעה יש את הכוח לראות את האור העונה על כל שאיפותיי ודרישותיי. וכשאני בא להבדיל ורואה שיש כלים מכלים שונים, שזה כבר לא כמו בגלגלת שדומה רק למדרגת נפש, אלא באב כבר יש כלים מוכנים, יש כבר הבדלה, וההבדלה
מכריחה אותי לעשות דירוג דרגה פרטי על כל הרצון ורצון שלי. לכן, אם לא, אני לא מחולק לרובן שמעון לוי ויהודה, ואין בי רצונות שונים, אז בזיווג דרכה אחת, אני אעשה רק דבר אחד וזה הכל. אבל אדם לא יכול לעשות רק דבר אחד. הוא לא יכול להגיד, אני רק אעשה דבר, הוא יוכל רק את האוכל הזה, וזה ימלא את כל הצרכים שלי. חייב שיהיה בו טעמים שונים. אחרת לא היה אוכל, לא היה אוכל אוכל שונים. היה אוכל רק את אותו אוכל וזה הכל. ואוכל הזה שיתפרק את כל אבות המזון. לא, לא ככה אני בראתי אתכם. אני בראתי אתכם עם טעמים שונים, עם רצונות בטעמים שונים, כדי שתעשה דירוג דעקה על כל אחד ואחד מהטעמים, כדי שתוכל לקבל את כל אבות המזון, את כל סוגי האוכל. וכך התחיל עולם הרגשות, שהוא התלבשו תורות בכלים, שכל כלי היה צריך דירוג דעקה מיוחד בשבילו, וזה נקרא מתי ולא מתי. למרות שהאורות התקבלו בעליון, דיינו בקטר למשל, התקבל כל אור החוכמה, למרות זאת, זה לא מספק את הכלי דבינה. לכן, אם יש לי רצון גדול, אפילו שאני מלא אותו, אבל לא הייתה לי הבדלה של רצונות אחרים, אני לא יוכל להיות עם רצונות מורגשים, אמיתיים, שאני יכול לעבוד את הבורא עם הרצונות האלה, אם אני לא עושה זיווג דרכה פרטי על כל אחד ואחד מהם. לכן יש חשיבות שאדם יכיר את רצונותיו. למשל, הוא אוהב לנגן, הוא אוהב לאכול. אז זה שהוא ינגן, זה מספיק לו? הוא מאוד אוהב לנגן. הוא לא יוכל? אם הוא לא יוכל, הוא ימות. או אם הוא מאוד מאוד אוהב לאכול, האם הוא לא ינגן? הוא ימות נפשית. כל אחד זה סוג אחר שלו. בסופו של דבר, נראה שאפשר להכליל את כל המדרגה יחד, עוד פעם מחדש, אבל זה נראה בסוף, איך כל המדרגה באה להתכללות אחת, אבל אחרי הפרטים. זה נקרא כבר המתקה. אם היו אומרים לאדם ישר, האדם צריך לקבל את האור, את כל האור בעלונת להשפיע. זהו, זאת הייתה כל התורה. האם היא מכילה את הכל? תשובה כן. הרצון לקבל בעלונת להשפיע מכיל את הכל, אז בשביל מה פרטו לנו את זה לכל כך הרבה פרטים? עולם אק, ופרצוף אב, וסג, ואחר כך עולם הנקודים המפורד, ואחר כך עולם הצילות המפורד, וכן הלאה. כל שכן בריאה יצירה ועשייה, וכל המלאכים, וכל הפרטים הללו, לשם מה לי אותם? אומר, מכיוון שאתה לא יכול לקבל את הכלל בלי הפירוטים הללו. למה? הנה, התורה שלי לקבל בלמנת להשפיע. אתה לא מבין באמת מה אתה אומר. אתה אומר דבר כללי. עכשיו, כשתבוא לפירוט, אז אתה תוכל להשיג את הדבר הכללי הזה דרך פרטיו. ואם לא, לא תוכל להשיג אותו דרך פרטיו. לכן התורה באה ופרטה לנו את התורה. ואמרה לנו, במקום של חיי אישות תנהג ככה, במקום של גירושים חס ושלום תנהג ככה, במקום של אכילה תנהג כך, והכל, בשביל לקבל בלמנת להשפיע. לכן יש עניין גם להביא כל פרט כזה לבחינת הכלל. אנחנו רואים שגם בתורה נתנו לנו דבר כלי, אבל פרטו לנו אותו. והחוכמה היא כל פעם לראות את הפרטים כחלק מאותו כלל. שאלות חזרה. אני יודע שאנחנו ככה בשינטן זין בתחילתו באור פנימי, אבל להיות איזה נושא אחד שלם עוד למדי, ואין לנו אחד לקטוע אותו באמת. ואת זה אנחנו רוצים ללמוד אותו ברצף, אז אנחנו נלמד בעזרת השם קצת יותר בשיעור הבא, השיעור למדנו קצת פחות. שאלה ראשונה, אילו כלים נעשו בנקודות דגלגלת באופן סופי, ואילו באופן שאינו סופי? שאלה שנייה. מהו התנאי המחמיר לצורך עשיית כלי? וכיצד הוא נעשה? בסוגריים, דופני הכלים. שאלה שלישית. מדוע אין מספיק הטעמים דאב למלא את כל הכלים דגלגלת, וצריך לעשות זיווגים רבים מבחינת כניסות ויציאות
והרי כל הקטנים נכללים בגדול. עד כאן היום, תודה רבה.